הכנה לשינה. בעל הסולם, שמעתי מאמר נונטט, עניין מטה ונחש. אבל בעבודה בעצמו, היינו בתורה ותפילה, אין שום היכר בין עבדו ללא עבדו, כי שם הוא להיפוך. אם היסוד הוא בתוך הדעת, היינו על יסוד ידיעה וקבלה, אז הגוף נותן חומרי דלק לעבודה, ויכול ללמוד ולהתפלל ביותר התמדה וביותר התלהבות, כיוון שזהו על יסוד בתוך הדעת.